שלום לכולם. היי. אני אלכס. אני ורד. וזהו הלקט ה95 של פניני חוכמה מפנפיקין. אלכס, זה לא ייגמר, זה לא ייגמר. הבעיה היא שזה כן ייגמר, זאת הבעיה. זה לא ייגמר. מה שעצוב זה שזה כן ייגמר. זה כן ייגמר. הנה, עכשיו זו תגובה נכונה. זה לא ייגמר. אז בואו נפתח בפנינה. שפורסמה ב-6/1/2019. שנה טובה! שנה טובה! והפעם ההרמיסו הכי הרמיסוית בעולם. Oh. אני חושב שאני אקח את זה. טוב. הערב יצא עם היי ארוך ומעלה, כמו כל הערבים שמייני בילתה בשופינג. Oh. הפעם היא קנתה סמלה כחולה עם הפנינה, עם נצנצים, נעלים ירקות בהירות עם אבזמי זהב בצורת פיות, חרוזים מזהב דרקון, עגילי גובלינים ובוסם קדרה עם שיקוי אהבה של מחשב. עוד היא קנתה מס רק יפה אדום, גרביונים כחולים עם פסים כסופים, היה לה גם מחוק שחור מאור עם שרוכים, מגפיים גותיות עם ניטים, מעיל יפה משועל אפור, שמפו וחגורה עם קריסטלים. בדרך חזרה היא קנתה טלפון שחור זהב. היא פסעה הביתה במונית. כשהם נסעו, היא שתתה בירה רדס ודיברה בטלפון החדש עם קרום שקרה למסעדה. היא הגיעה הביתה. שם היא הסתם באתי עם קצב ורדים, הסתרקה, שטפה פנים, הניחה איפור. היא צבעה את הריסים בשחור ואת הקצוות שלהם בלבן. את האפיים בצלליות זהב, הדגישה את העיניים, הדגישה את הגבות, התקשתה בפודרה נוצצת, צבעה את השפתיים בליפסטיק אדום חזק בטעם פטל, ובסוף הדביקה קריסטלים ללחי. היא לבשה את כל הבגדים החדשים שהיא קנתה, שפכה לעצמה את כל קבקובון הבוסם החדש. אחרי זה הגיע קרום בלימוזינה והם נסעו למסעדה לאכול. בזמן שהם נסעו הם שתו מרטיני. צריך כדי להתמודד עם זה. הנה הם הגיעו לבית המלון, קרום זרק את הרמייני על המיטה והלך לאמבטיה. חכי לאהובה. היא התרוצצה על זיני המשה והתפשטה. היא הורידה את כל הבגדים וזרקה אותם על הרצפה, על הנברשת, על האח. היו הלבנים אדומים, גרביונים לבנים עם שלייקס, חוטיני שחור וחזיית תחרה שחורה. שובם של הגרביונים עם שלייקס! וואו! אוקיי, זה דורש יותר מקיץ אחד כדי שהרמיוני תשתנה ככה. ורד, יש לנו רק שתי ידיים, תעשי לי עוד פייספלם. עוד. אין לי מספיק פייס בשביל הפייספלם. קריסט, ג'יזוס, קריסט אלמייטי. אני חושבת שבזמן שהייתה עסוקה בלהוריד את כל הבגדים החדשים שהיא קנתה, לקרום היה זמן להתרחץ, כאילו לעשות טיפול ספא, לא יודעת, לישון איזה יומיים. ואני חייב להגיד שקרום מפגין פה טעם משובח של ספורטאי סלב ממזרח אירופה. קריסטלים על הלחי. אוח, כמה יפה. איי, כמה אלגנטי. כן. כמו שוקולואש בלי בועות. שוקולואש. בואו נעבור ללקט המרכזי, 7/1/2019. וכתוב פה שבעוד יומיים, ב-9/1, סוורוס סנייפ היה חוגג 59 שנה. אז הקדשנו לקט לפרופסור, מה רבו נפלאותיו. ורק עיניו נותרו כמו אור באפלה, למרות שהן היו האפלה עצמה. אדון האופל לא יכול היה לחלום על חשיכה כזו, מלאת אור וקולח, כמו עיניו של סוורוס, הגברבר שבשבילו הם מוכנים לכל. גם אור וגם קולח. ברור למה אדון האופל מוכנים כולם, כל האדון האופל, לעשות בשבילו הכל. מה רבו נפלאותיך, הגברבר? מה זה קולח? זה כמו כוח, אבל קולח. קולח. זה כל הכוח, את מבינה? כל הכוח. הוא שמר את המטפחת השחורה שסנייפ לעס. כי הרי אם מניחים אותה על דף לבן, מתקבל משהו כמו חתיכת שמי לילה. אה? זה יעשה זאת בעצמך, זאת אומנות. אה? זה ככה שחור על לבן, וכן, אוקיי, אני חושבת שאנחנו צריכים לחזור אחד אחורה. למה סנייפ לעס מטפחת? בכל הכל הוא לעס את המטפחת. נתן לו את המטפחת הזאת
ללעוס כן. בזמן שהוא... כן. אוקיי. כל הערב פרסתי רגלי חיפושיות מיובשות. כשרמזתי שאנחנו יכולים לעשות גם משהו יותר מעניין, סברוס זעק, הו, כמובן, מיס גריינג'ר, ובתנועה של להטוטן שלף מתחת לשולחן, צנצנת עם מקקים חיים. סברוס, התכוונתי לסקס, קראתי בגול. גם אני, אמרו. אם יפחות, סנייפ הסתכל על הרי, ולפעמים חלם בקיץ. בקיץ. הרי היה דומה בהכל להזה בן זונה ג'יימס פוטר, שטבל את סנייפ בשירותים ובכלל. רק העיניים של הרי היו כמו של לילי, ירוקות עם הבאה. סנייפ היה טובע בעיניים האלה. לפעמים הוא רצה לחתוך את העיניים האלה מהרי, לשים אותם בצנצנת ולהסתכל עליהם שעות. אוקיי, מי שפה זקוק לחופשה. דחוף. דחוף. תניח את הסכים. תניח את הסכים. אם כי אני חייבת לומר שכאילו אני רואה בחיוב את זה שהוא משתוקק לטבוע בעיניים. העבדיסטיות כדבריסטיות. של הרי ולא באסלה. כאילו, שיפור. אז ג'יימס טבל אותו באסלה ולילי טבלה אותו בעיניים. יפ. מעניין. או, זה קשור. סנייפ ראה אמבטיה והתחיל לצעוק משמחה. אוקיי, זה לא בדמות בכלל. אולי הוא קיווה שמישהו יטביע אותו. אה, באסלה? כבר מזמן לא. ואז היא ניסתה להיזכר לפחות במשהו משירי האנגלית בבית הספר, ובהיסוס נלמלה משהו כמו Hello, my name is Angelina. נראה לי, עבדה כדברה, אוי, אוי, שיט. ככה זה כשבהוגוורטס לא לימדו אנגלית. אנשים מתים. אם כי תשמע, זה נשמע לי, אתה יודע, Hello, my name is Inigo Montoya. עבדה כדברה, זה עובד! זה עובד! זה עובד! זה עובד. You drown me in eyes. אמא אפילו שוברת צלחות. זה רע. לא חבל לי על הכלים, חבל לי על אבא. הוא הרי טייס. מה? כאילו מה? לא. נשמע לי שהוא טייס של צלחת מעופפת. כן, והיא שוברת לו את כלי הטייס. זה בעיה. אדון האופל ישב מאחורי הכס שלו ואכל בהוד והדר. ועכשיו דמיינו את וולדי יושב מאחורי כס המלכות שלו, על שפרף קטן, ואוכל בהוד והדר. בתפקיד הלורד, כמובן, צ'רלי צ'אפלין. הרי הגשים את משאלתו. לכל הפחות, הוא קיבל את לשונו של סיריוס בפה שלו. וסברוס קיבל את האגרוף של סיריוס בעין. ורימוס קיבל את כל השאר לארוחת ערב. כולם מרוצים. בחור צעיר, למה אתה בהכרה? תשכב מיד, אמרה לי האחות. ונתנה לי מחבט בראש. נפרד מהעולם הזה, המזכיר מזבלה ליד ביתו של הגריד, כזאת סוטה, כזאת מלוכלכת. מזבלה מלוכלכת אני מבין. מזבלה סוטה. הגריד, שובב שכמוך, מה אתה זורק שם? את כל תוצרי הניסויים שלא מצליחים לו. סוטה. זה לא כזה קל לייצר סקרוטין פוצי תחת, כאילו המנטיקורות ומה זה היה החצי השני שהוא ערבב שם, הקרבים או משהו. הסרטני אש. הסרטני אש, זה לא כזה קל לשכנע אותם לעשות את זה. מה הוא מראה להם בשביל זה? אוקיי. יאו הרדי, קסומו, אינה לו בוק, אמרו השלישייה המפורסמת והתערפו. אך, כמו קוסמים אנגלים אמיתיים. אני מת לדעת מה היה שם במקור. אני לא זוכר. לונה עשתה כך הרבה, היא ענדה תכשיטים מוזרים ושרה, ולא הזיז לה שדולצ'ה גבנה לא חושב שצנוניות זה אופנתי. ודווקא פרדה חושבת שזה נועז ועכשווי. מפני שעבד הכדברה צריך להישמע כמו כללה,
ולא כמו פנייה לבחורה היקרה ביותר בעולם לבחה. אוח, כן. פנייה לבחורה זה אבדוצ'קה כדאברוצ'קה. כיסינו את זה כבר. אבדוצ'קה כדאברוצ'קה. אבדה כדאברה. רון בלה סוכריות. להרי היה חשק אז לתלוש את שקית הממתקים מידיו. הוא טרף אותם, בלה, הסמיק, הכחיל, ושלח אצבעות דביקות לקחת עוד. הרי הזיז את הכיסא וישב אליו עם הצד. להסתובב אליו עם הגב, הוא איכשהו לא העז לו בגלל שזה יהיה לא מנומס כלפי חברו הטוב. אלא הוא פשוט פחד שהוא שם מאחורה יתחנק וימות. והוא לגמרי לא רצה שמאחוריו תהיה הגופה של חברו הטוב, אפילו כזה זה. רון, אוף, אבדוצ'קה כדברוצ'קה. איכס. לפעמים צריך. חבר אמיתי מטיל על חבר אמיתי אבדה כשצריך. נכון, נכון. אפילו שתיים. הוא לא שמע את נהמת חיית התקוות השבורות. לא שמע את כל הנפץ החזק של השריון השבור של איבר מערכת הדם המבקה. לא שמע את הפיצוץ העוצמתי של העבר המוכר עם העתיד המיוחד. ככה כותבים ספרות? זאת הייתה בחורה די צעירה, דומה במשהו לדמבלדור. זה היה הזקן הלבן, נכון? יפ. בדיוק כפי שהרמיוני רצתה, השמלה הייתה סגולה והיא זהרה כי היה בנצצים. השמלה הייתה צמודה. צמודדת! צמודדת. ויפה מאוד הבליטה את הגוף של הרמילגה. וואט? פושה וקריות במקומות אסטרטגיים? ו... who the fuck is הרמילגה? מאחורה היה צווארון ענקי בצורת כתר. לא היו שרבולים. כל העיר אז לא. כל העיר. השפתיים של הרמיוני היו סגולות. אוח, התקף לב. She's even strong. והעיניים היו צבועות בשחור. Oh my god, זה כמו זה. Oh my god. השיער היה מאוד מאוד גלי. מבסוך לי להסביר, אבל אצלי בדימיון היא נראית מאוד יפה, הערת המחברת. אני, אוקיי, אני מאמינה לך. שבוע אופנה הוגרץ. כן, אבל אתה יודע, סמלה סגולה עם הנצנצים? נצצים. נצצים? אני חושבת שהיא פשוט גנבה את הגלימה של דמבלדור. וואו, נכון. שבוע אופנה הוגרץ, חסר תועלת וחסר רחמים. כן. הרי אמר לחש כדי לרענן את המראה. זה לא עזר. תלחץ F5. F5? אתה עשי ריסט. כן. תנתק את החשמל ו... נכון, ותפיל מחדש. ונחתום שוב בפרופסור המופלא שלנו. אה. הרי הבין שסברוס כבר לא אוהב אותו, כי הוא אדיש אליו, ויותר לא יחבק אותו במקלחת, טוב במגבת שחורה, מושיט אליו ידיים ומפזה משהו רומנטי. אוקיי, אלה היו פנטזיות ממש, ממש, ממש ספציפיות. אני תוהה, כאילו... זה שסנייפ מתקלח עטוף במגבת שחורה, זה מפני שהוא לא פותח את המים, נכון? כן, הוא נכנס לאמבטיה. זה מסביר את השיער השמוני שלו. הוא מתקלח במגבת, הוא מפזם קצת, ויוצא. סנייפ הידרופוב, בתכלס. כן, לא, הוא מפחד שהוא יימס. אני חושבת שהוא קרוב משפחה של המכשפה הרעה מן המערב. האף זה האף, זה אותו האף במשפחה. והמזג. כן. ועכשיו אני מדמיין סנייפ שר דפיינג גרביטי. סנייפ ירוק. או מיי גוד, כן, סנייפ ירוק שר דפיינג גרביטי. אני כל כך רוצה שזה יקרה. שמישהו ידאג שזה יקרה, בבקשה. והרמייני כשהיא משתנה במהלך הקיץ, לגמרי גלינדה. בדיוק אותו הוורוד והבלונד וה... אני רוצה. כן. אני רוצה הארי ויקד. כן. או ויקד פוטר. A very wicked Potter musical. כן. תעשו, תעשו! אימפריה. מריסו. תעשו מריסו, כן, הבנתי. אני חושב שהגענו כאן לרמת שגאון לא הגיונית, עד הלקט הבא.